אנחנו פועלים להשיג מתווה נוסף לשחרור חטופינו, אבל אני מדגיש, לא בכל מחיר. יש לי קווים אדומים, ביניהם אנחנו לא נסיים את המלחמה, אנחנו לא נוציא את צה"ל מהרצועה, ואנחנו לא נשחרר אלפי מחבלים. אנחנו פועלים כל הזמן לשחרור חטופינו, ולהשגת יעדי המלחמה הנוספים, חיסול החמאס, להבטחה שעזה לא תהווה עוד איום על ישראל. אנחנו עובדים על שלושתם יחד, ולא נוותר על אף אחד מהם.